התקופה, מתוך כוונה, וזה חשוב לדעת, זאת אומרת, מצד אחד הייתה פעולה של התגוננות, אבל כל הזמן גם לעקוץ וגם לתקוף. זה היה מאי, אז הכריזו על המדינה, אז הייתה פלישה של הלבנונים, סורים בדגניה. זה קרב שבסופו שספרו את הנפגעים, זה היה קרוב ל100 הרוגים בקרב הזה. וחלק מהם לא מבוטל, היו פצועים שאי אפשר היה לגרור אותם. הצליחה לירות, והפגז, הפצצה נפלה ממש בתוך הכפר. יאללה, צמחנו, וכנראה שהערבים נבהלו נורא. הורידו אותו, לא הרגו אותו, הורידו אותו, קשרו אותו וזהו. זהו, יצאנו לפוצץ את הגשר. תשמע, כשנלחמים על הבית, זה משהו אחר. אז אתה יושב בצמח בעיירה הזו בין כל החושות האלה וככה, אתה בורח הביתה. אבל בדגניה נוצר אווירה שזהו הקו, פה חייבים להתגונן, אין בריחה מכאן. ואז התחילה ההתקפה על דגניה, עם טנקים, ועל דגניה ב' יותר חיל רגלים, על דגניה א' יותר בזה, אותו הטנק שהוא בכלל הוא נראה נורא מצחיק היום, לא צריך להגיד לך, זה כמו איזה ג'יפ בסך הכל. אבל זה שריון, וזה תותח, וזה מקלעים, ושכאלה באים לך מול אנשים שהנשק שלהם זה נשק קל. כמה זמן לא אמרתי שלום לפוצ'ו, שלום פוצ'ו! בערך חודשיים או חצי שנה. חצי שנה יותר נראה לי. חצי שנה, כן. מה קורה ישראל? מה קורה פוצ'ו? חשוב לי באמת לתת תעודת הוקרה לאלוף פיקוד הצפון. כן, למה? כי הוא נתן לי תעודת הוקרה. בגלל איזה מבצע באמת שלא שומעים שהצבא עושה דברים כאלה. מבצע של אחים לנשק הוא קורא לזה. אוקיי. והוא מפגיש מפקדים מפיקוד צפון עם תוראים או חיילים לוחמים משנת השח. וואו. וכך זכיתי שקיבלתי טלפון פתאום מסמח"ט חטיבה 7, כן. שנמצאת בצפון, כן. שהוא רוצה להיפגש איתי בבית יחד עם קצינת החינוך שלו. אז תופעה שאם הצבא עושה דברים כאלה, ושפו, איך אומרים? אתה אומר, כל כך האמנתם, מה שנתן לכם את הכוח גם לעבוד וגם להתאמן, למה? מה, כאילו, מה מקור האמונה הזאת? להקשיב לדינות. זוהי זכותו הטבעית של העם היהודי, להיות ככל עם ועם עומד ברשות עצמו במדינתו הריבונית. לפיכך נתכנסנו אנו חברי מועצת העם, נציגי היישוב העברי והתנועה הציונית, ביום סיום המנדט הבריטי על ארץ ישראל, מתוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל, היא מדינת ישראל.